אני מחליט ואני בוחר איזה פרשנות ואירוע להביא לכל סיטואציה שקורית לי. תיסע לארמניה, 2021, טסתי לארמניה, אל תשאלו למה. בסדר, טסתי לשם, להיפגש עם הבת זוג שלי לשעבר, וסגרנו טיסה, חופשה והכל, זה היה תקופת קורונה. מה זה תקופת קורונה? יש מסכות, PCR'ים, אלף ואחד דברים, צריך לקבל כל מיני ויזות, אבל כבר הייתי אשף, למה? כי הייתי טס כל חודש, מכיר את כל הפרצות, כל החוקים. בדקתי שלא צריך שום ויזה, הגעתי לשדה, אני מגיע לשדה, היא כבר במטוס, במדינה אחרת. מגיע לצ'קין ומתחיל לשמוע כל מיני לחשושים של ויזה, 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 ויזה. אמרתי, איזה ויזה, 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 ויזה? בדקתי שלא צריך שום ויזה. ואני מגיע לצ'קין ומסתבר שצריך ויזה. התפללתי לאלוהי הטיסות שהוויזה תהיה כמו ויזה ליוון, שאתה ממלא ותוך שנייה יש לך. אבל מסתבר שלא. ממלא פרטים, לוחץ על הכפתור, מופיע לי פנדינג, תתקבל תשובה תוך 72 שעות. לי אין 72 שניות, הם רוצים 72 שעות, ואז אני בא ואומר, אוקיי, תנו לטוס בכל זאת, נו מה, מה עכשיו, יאללה. אני אקבל את הוויזה, עד ההמראה. לא נותנים לי כלבים האלה. ואז אמרתי, אוקיי, תנו לטוס לפחות, זה היה קונקשן דרך גיאורגיה, תנו לטוס לגיאורגיה. לא נותנים לי. בסופו של דבר סגרו לי את הצ'קין בפנים, אני ועוד בחור שגם לא הייתה לו ויזה, הולכים חזרה לשבת באיזה מקום, לראות מה אנחנו יכולים לעשות. בחור שאני לא מכיר, בחור בשם ניר. אז התחלנו לדבר ולהכיר קצת, בחור מירושלים, טס גם לפגוש את הבת זוג שלו שם, אלוהים יודע, העולם מפגיש בינינו. יושבים ואומרים, מה אפשר לעשות? ואז הוא אומר לי, רון, תקשיב, אני כבר הייתי בארמניה הרבה פעמים. יש גבול בין ארמניה לגיאורגיה, יבשתי. שם לא בודקים. אמרתי לו, מה זה שם לא בודקים? לא בודקים, תבוא, אתה רוצה, בוא ניסע. אמרתי לו, וואלה, הוא אומר לי, כן. ואני חושב ויושב, הוא אומר לעצמי, רון, כל מה שקורה קורה לטובה. אתה מחליט איזה פרשנות להביא לאירוע. כנראה אתה אמור לצאת למסע הזה. אז אני יושב, פותח את הלפטופ, מחפש כרטיסים, וסוגר כרטיסים לגיאורגיה, באותו מקום, דרך קונקשן ביוון. נכנסים אחרי כמה שעות לשדה עוד פעם, פוגשים את החבר'ה שהיו אמורים לעלות לטיסה של גיאורגיה. שתבינו, פוגשים אותם, הם עוד לא עלו, עוד לא המריאו. ואז אמרנו להם, חבר'ה, למה לא המראתם? דחו לנו את הטיסה ל-10 בלילה. אמרתי, הנה, היקום מסמן לי, פעלתי נכון. ממריא ליוון, מגיע לגיאורגיה, 2:30 בלילה, פותח את המייל, מה אני רואה? הטיסה לגיאורגיה בוטלה, ונדחתה ליום אחרי ב-2:30 בצהריים. סחבק, כבר ב-2:30 בלילה, 12 שעות לפני, בגיאורגיה. עכשיו אני ישראלי, ואמרתי, טוב, אני כבר בשדה גיאורגיה, בואו ננסה להתפלח לטיסה בכל זאת. אולי שם לא יבדקו הגרוזינים. אבל מסתבר שהגרוזינים לא פריירים, ולא נתנו לנו להיכנס. אז לקחנו מונית ונסענו 1:30 על הגבול, לגבול היבשתי. מגיעים לקראת 4:00 לפנות בוקר, אגב, סיפור אמיתי, כן? מי שעקב באינסטגרם יודע. מגיעים לגבול, מזל שאני יודע רוסית, כי הגבול סגור, פגשתי כל מיני רוכלים גרוזינים, הסתחבקתי איתם, שאלתי מה עושים, אמרו לי, טוב רון, יש לך לחכות שעה, אבל אז בוא ניקח אותך במונית, אתה מתיישב במיניבוס, אנחנו עוברים את הגבול, לא בודקים כלום, הכל יהיה בסדר, וזהו, ותוך שעה אנחנו ביד. אמרתי, אחלה. מגיע השעה, 6:00, נכנסים למיניבוס עם כל הגרוזינים האחרים, מגיעים לגבול, ואז הנהג פותח את הדלת ואומר להם, צאו החוצה, תקבלו חותמת, אני מחכה לכם בצד השני. אז אמרתי, אבל אמרת לי שלא בודקים. אז אמרתי, לא, בודקים. אמרתי, לא, אוקיי, אבל אם אני יוצא ולא מכניסים אותי, המזוודות איתך? הוא אומר לי, כן, אמרתי, לא. לקחתי את המזוודה, הלכנו לגבול, מגיעים לביקורת דרכונים ולא מכניסים. אני כבר יושב מתוסכל, 9:10 בבוקר, אני כבר עצבני, לא יודע מה לעשות, אני בגיאורגיה, אין איפה ללכת, לא מכניסים אותי. הלכתי כבר אולין, יותר אולין מזה מה אני יכול לעשות. שתוך כדי, אני שומע מהצד צעקות, צעקות, איזה, השומרים הגרוזינים שם היו מאוד אגרסיביים. צועקים על איזה סבתא. בגרוזינית, רוסית, מיקס. אמרתי, אני לא יכול לראות את זה, הלכתי לעזור אותי, אדוני, מה קרה? ברוסית. איך אני יכול לעזור? מסתבר שהסבתא, הדרכון שלה פק תוקף. אז הסברתי לה שהיא צריכה ללכת לחדש ולחזור והכניסו אותה, ואז היא אומרת לי, רון, אבל אין לי כסף. היא לא אמרה לי, רון, אני עכשיו ממציא את זה. היא לא יודע איך קוראים לי. היא אמרה לי, אין לי כסף. אמרתי לה, אוקיי, מה צריכה? למונית הלוך חזור? אמרתי לי, כן, הוצאתי מהכיס $100, הבאתי לה, כי אני מניח שזה יספיק לנסיעות. ואז היא אמרה לי, וואו, תודה לך. איך קוראים לך? אמרתי לה, רון.
יש לי משפחה, אתה הולך לארמניה, אמרתי לה, כן, יש לי שם משפחה, אני אחזיר לך את $100. עכשיו אני בגבול, מדבר עם סבתא, שדרך אגב יש לה שיער בצבע ירוק. אמרתי, מה הסיכוי ש... כאילו, הכפרה על הכסף, הכל טוב. נתינה. The secret of living is giving, לא? אמרתי לה, הכל טוב, לא צריך, והיא מתעקשת, רון, אני רוצה, תביא את הטלפון שלך. אמרתי לה, טוב, נו, הלאה, עשתה לפולאפ. מוציאה פתק, מוציאה את, מתחילה לכתוב, חבר'ה, אני לא הבנתי מה היא כתבה. אמרתי, אין סיכוי שהכסף חוזר אליי בחיים. וזהו, הבאתי לה את הכסף, הלכנו. אני יושב, מחכה, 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 אחרי שעה מקבל אישור לויזה. נכנס. שעה טובה, הצלחתי. אוקיי, מה זה אומר? שהחיים מתגמלים אותנו יותר על מה? על דברים שאנחנו מתמידים בהם לאורך זמן. אוקיי, לא ויתרתי. מגיע למלון, אחרי יומיים אני מקבל טלפון בוואטסאפ. אני רואה תמונה של בחור עם זקן, כאילו מאלקאידה, אמרתי, וואלה, אני לא עונה. קודם כל אני לא עונה, הוא מחייג לעוד פעם. עכשיו, גם השם שלו זה היה, לא יודע, מחפוד או משהו כזה, אמרתי, לא יודע, לא מכיר אנשים כאלה. ואז הוא שולח לי וואטסאפ ברוסית, תחזור אליי, עזרת לדודה שלי. זה מתקשר? אמר לי, מה קורה? הבאת לדודה שלי $100, אני רוצה להחזיר לך. אמרתי, זין, אין סיכוי, מה זה, מי שעובד עליי, שער ירוק, כתבה משהו עזוי. אבל בשביל הקטע, אני חייב לראות שזה אמיתי, אמרתי לו, הנה, זה הכתובת שלי, המלון. הגיע, הביא לי את $100. $100 אצלי עד היום, כתזכורת, למשפט, The secret of living is giving. תראו איזה יופי. ולמה אני מספר לכם את זה? כי כשהייתי בשדה, ואמרו לי, אח שלי אין לך ויזה, הרי יכלתי ללכת הביתה. ולהגיד, הנה, אין ויזה, אני אלך הביתה. אבל אמרתי לעצמי, רגע, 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 רגע. אני בוחר איזה משמעות להביא לאירוע, ואיזה פרשנות להביא לאירוע. היעד שלי זה להגיע לארמניה. לפגוש את האישה שלי, נכון? לא מוכן לוותר, לא מוכן להרים ידיים. אני יוצא למסע הזה. ויכול מאוד להיות שכל המסע הזה היה בשביל להכניס את הסבתא הזאת לארמניה ולהביא לה את $100. אז תזכרו ש-The secret of living is giving, ואנחנו לא אמורים להרים ידיים אף פעם. פשוט להיות טיפה יצירתיים ולהיות מוכנים לשלם את המחיר. הטיסה המקורית נחתה רק בארמניה לקראת 17:00 בערב. אני כבר ב-12 הייתי במלון.